אז קודם כל, צהריים טובים לכולם, רבותיי. אני אומר פה דבר תורה של סבי זצ"ל, בגלל שזה היורצת שלו, וסבתותיו דובבות, כשאומרים דבר תורה מפיו. כתוב בפרשה שאנחנו נקרא השבת, בהלכות קורבן פסח, ועצם לא תשברו בו. וצריך שאסור לשבור עצמות. וצריך להבין מדוע אסור לשבור עצמות. סבא זצ"ל מביא ארבע פירושים, אחד בספר החינוך, עוד אחד קצר שהוא מוסיף, ואז עוד שני פירושים שלו שהוא מוסיף להסביר את העניין הזה. פירושו של ספר החינוך הוא ככה, שהאנשים שפותחים עצמות, זה אנשים שעניים, שאין להם מה לאכול. עשיר, יש שאריות. אז אנחנו, זה פסח, אנחנו יוצאים לחירות, אם כן צריך להרגיש את החירות ולא לשבור עצמות. פירוש ראשון. עכשיו, יש גם מצווה לאכול אותו בחיפזון. אז אתה צריך לאכול מהר, אז אין זמן, זה פירוש שני, אין זמן ללכת, לפתוח, ולהוציא את המוח. זה שני הפירושים הראשונים הקצרים, כדי להסביר את שבירת העצם. הם שני מבוססים על הרעיון, זה לשבור עצם, יש בזה פחיתות. יש בזה פחיתות. אז לא לעשות את הפחיתות הזאת. או בגלל שאנחנו בחירות, או בגלל שצריכים לאכול מהר, אז אין לנו זמן לפתוח את העצמות. עכשיו, ההסתכלות השנייה היא בדיוק הפוך, בדיוק הפוך. זאת אומרת שהאמת היא, יש מצווה לאכול את כל הקורבן, לאכול את הכל, שלא יהיה בו נותר. הנה פה, אם אתה לא אוכל את לא פותח את העצמות, אתה לא אוכל את המוח שבפנים. כן, אתה לא אוכל את הכל. אם כן, למה לא אוכלים את הכל? ואז הצל מסביר שיש פה שתי דרכים להסביר למה לא אוכלים את הכל. אחד בגלל המצרים ואחד בגלל ישראל. ובזה הוא מסביר מחלוקת שמובא במחילתא, שכתוב שיוצאים בחיפזון, אם יש שאומרים שזה חיפזון במצרים, פתאום יפל להם כיום בהיר, את כולם הולכים, או חיפזון לישראל, שאני צריך ללכת מאוד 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 מהר, לרוץ מאוד מאוד מהר. ועל פי זה שיש פה שתי הסתכלות ביציאה, חיפזון במצרים או חיפזון בישראל, הוא מסביר את עניין האיסור לשבור את העצם. אז ההסבר הראשון הוא, אתה לא אוכל את הכל בגלל צערם של מצרים. אתם ודאי מכירים את המדרש שביקשו מלאכי השרת לומר שירה, אמר הקדוש ברוך הוא, מעשה ידיי טובים ביום ואתם אומרים שירה. על פי שהמצרים עשו לנו דברים רעים כל כך. אז אבל הקדוש ברוך הוא זה מעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא. מעשה ידיי טבועים בים ואתם אומרים שירה. בני ישראל כן אמרו שירה. אנחנו ניצלנו, אז אי אפשר לא לומר שירה כשאנחנו ניצלנו. אבל אנחנו מראים איזו השתתפות לצערם של מצרים בזה שלא אוכלים את הכל. זה הפירוש ראשון, צער על עובדם מצרים. אני קורא לכן, כשאנו אוכלים את בשר הקורבן כזיכרון למאורה זה, חייבים אנו להימנע מאכילת בשר עצמות, תראות שאנו אוכלים את הפסח אבל לא כולו, אוכלים אותו היום אבל לא למחר. הנותר בדרך כלל שלמים זה שני ימים, ואז יש יותר קל לאכול את הכל, ואותר ממנו עד בוקר בעת תשרופו. וזאת, אנחנו מתאימים שאנו שמחים בחירותנו, אבל מסתערים מעט על הפורענות שבאה על ידינו. לכן משאירים חלק מן הבשר, כלומר עצמות, כסימן של ביטוי הצער. זה פירוש ראשון, שזה מתאים לדברי רבי יהושע, שזה זה חיפזון במצרים. פירוש השני, זה סימן לישראל. ולמה סימן לישראל? כי באמת אנחנו יודעים שבני ישראל לא היו ראויים להיגאל.
מישכו קחו לכם צאן, מישכו ידיכם מן עבודה זרה וקחו לכם צאן. זאת אומרת, היו שקועים בעבודה זרה. אז בזכות מה ניצלנו? בזכות העבוד האימהות, מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות, אומר המדרש, הערים זה העבוד, והגבעות זה האימהות. כי זה בזכות העבוד והאימהות שאנחנו נגלים ממצרים. אבל אנחנו עדיין דבוקים בחטא, היינו עדיין דבוקים בחטא, עדיין דבוקים בעבודה זרה. זה צריך למשוך אותנו מעבודה זרה. ועניין הקורבן פסח, הוא היה להוציא אותנו מעבודה זרה. הוא מביא שהרמב״ם כותב במורה נבוכים, שהטעם שהחכמים, שהתורה צוותה הקורבנות, זה כדי להוציא אותנו מעבודה זרה. אנשים היו עושים עבודה זרה, עובדים את כל מיני אלילים, אז להוציא את זה, להוציא את זה מהרגלים האלו, מחלפנות את הכוחות האלו לעבודת השם. אז בין את המפרשים צעקו כחוכיה על, על הרמב״ם. הרמב״ן כותב, אי אפשר, הקורבן זה לא כדי למנוע אותנו מעבודה זרה, הקורבן זה, זה משהו מאוד מהותי, אדם הראשון הקריב קורבן, אברהם אבינו הקריב קורבן, יצחק, יעקב, כולם הביאו קורבנות. יש הרבה מקשים על הרמב״ם הזה. אבל סוף סוף, אומר הסבא זצ"ל, דברי הרמב״ם, הם כתובים מפורש בתורה. היא כתוב בתורה בפרשת החרימות, ולא ישבחו עוד את זבחיהם לשעירים, אשר הם זובחים אחריהם. ככה כתוב בתורה, תביאו את הקורבנות שלכם בירושלים, ולא תמשיכו. מה שהרמב״ם אמר, יש לך שאלות על הרמב״ם, שאלות טובות, אבל זה שאלה על התורה. ויש גם מדרש בעיקר רבה, שגם אומר מה שהרמב״ם כתב. אז אני קורא לכם מהמדרש, שאיך שצבי זצן מצטט אותו. משל לבין מלך שיהיה להוט אחרי נבלות וטריפות. אמר המלך, זה יהיה תדיר על שולחני, ומעצמו הוא נדור. כך, לפי שהיו ישראל להוטים אחרי עבודה זרה ממצרים, מבינים קורבניהם לסעירים, אמר הקדוש ברוך הוא, יהיו מקריבים לפניי בכל עת קורבנותיהם באוהל מועד, יהיו נפרשים עבודה זרה. את הילד אוהב נבלות וטריפות, הוא אוהב לאכול בשר, שאוכל בבשר בבית של המלך. ככה ירגיש את קרבת המלך. הם היו יודעים לעשות עבודה זרה, שיקריבו עבודה זרה בביתי, לא יקריבו, יקריבו קורבנות בביתי, ככה יתקרבו אליי, יפרשו מעבודה זרה. כן, זאת אומרת, דברי הרמב״ם, זה לא קושי על הרמב״ם, זה קושי על המדרש, קושי על הפסוק, לא קושי על הרמב״ם. אם אני אספיק, אני אגיד לכם עוד איזשהו הסבר על הדברים האלו. אבל מה אנחנו רואים מכאן? רואים מכאן שבני ישראל, לכן הביאו קורבן, אני צריך להפחיש אותם עבודה זרה. הם לא היו במדרגה שלמה. הם לא היו במדרגה שלמה, לכן אסור לנו לאכול את הכל, כדי להזכיר לנו שאנחנו לא שלמים. לא שמחה שלמה, לא אוכלים את הכל. ופירוש ראשון, לא שמחה שלמה בגלל המצרים, שנפלו, שנהרגו, ובפירוש שני, לא שמחה גדולה, למה? בגלל שאנחנו בעצמנו לא פרשנו לגמרי מעבודה זרה. ולכן, עצם לא תשברו בו, לא תאכלו את הכל, זה הכוונה, לא תאכלו את הכל, כדי שתזכרו שאתם עדיין לא שלמים, ויש עוד עבודה גדולה לעשות. לכן זה גם מסביר, הוא אומר, מה שכתוב, אז ישיר משה. שירה לעתיד. לעתיד לבוא, נוכל לעשות שירה שלמה. שאנחנו נהיה דבקים בקדוש ברוך הוא לגמרי. שזה לא יהיה שאנחנו צריכים לפרוש אותנו עבודה זרה, לתת לנו לעשות עבודת השם. אין מה שככה, איך עושים במה מקומות? אנחנו רוצים שאנשים ילמדו תורה. זה בין הזמנים. אז עושים כולל בין הזמנים. מה עושים כולל בין הזמנים? נותנים קצת כסף. למה? אנשים לא כל כך רוצים ללמוד תורה. רוצים שילמדו תורה. אז איך, מה עושים? אז מגררים אחרי משהו אחר שהוא לא העיקר, שהוא תפל. אז זה העניין, מה שנעשה עם הקורבנות. אנשים לא היו ברמה הכי גבוהה, היה צריך לפרוש אותם מעבודה זרה, תמשיכו לעשות, תוכלו להמשיך לעשות את הקורבן, אבל לעשות אותו להשם יתברך, וככה תתעלו.
אבל זה לא מדרגה שלמה, לכן לא אוכלים את הכל, נזכור לנו שאנחנו עדיין חסרים, ושצריך לעשות השלמה. לסיום, אני אסביר לכם עוד משהו אחר, שאני כתבתי באיזשהו מקום, כדי לתרץ את הקושה על הרמב״ם. זה קושה על הרמב״ם, זה קושה על הפסוק, זה קושה על המדרש. אבל סוף סוף, לכאורה מה נראה? נראה שהקורבן זה רק בזמן שיש עץ על עבוד הזרה. לבוא לעתיד לבוא, לא יסתרחו קורבנות. וזה מאוד קשה, כי התורה מלאה במצוות הקורבן. אם כן, הקורבן ודאי יש לו מהות פנימית, עצמית. סבי זצ"ל, הרב חזקאל אפשטיין, הוא הסביר שיש שני סוגי קורבנות. יש סוג קורבן לפי ההסבר שזה לפרוש לפרוש מעבוד הזרה, ויש קורבן זה קורבנות נדבה, וקורבנות חובה זה כמו כל מצוות התורה. אני רוצה להוסיף עוד נקודה חשובה מאוד. וזה קשור למה שהסברנו שבוע הבא, להבין מהות האדם. מהות האדם הוא כמובן אור גדול וקדושה עצומה בתוכו. אבל יצרים גם גדולים וחזקים שנמצאים בכל אדם, ובכל התקופות ובכל ההיסטוריה. ולכן הבנה שצריך לעשות מעשה לפרוש אותנו מעבוד הזרה, זה לא רק מה שהיה פעם. גם היום אדם לא יכול לעשות, קשה לאדם לעשות עבודת השם שכל כולו אהבה, שאין בו איזשהו צד עצמי. כי צריך להיות מלאך להיות אדם כזה. לכל אדם יש איזשהו צד של נגיעה. לכן כתוב בתורה, ויפרשו עוד לשעירים, לא ישבחו עוד לשעירים. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא שיודע לב האדם, יודע שבלב האדם יש את הכוח הזה לעבוד דברים שהם לא טובים, לשים את כל הכוחות, להביא קורבנות, להקריב, לפעמים גם להקריב את עצמו לכל מיני אידיאלים שלא אידיאלים אמיתיים. ובאה התורה ואומרת לנו, אני מציע לכם אידיאל אחר, אידיאל של תורה, אידיאל של מצוות, שתוכלו לשים בזה את כל הכוחות שלכם. לכן, זה מה שכתוב בתורה, זה נצחי, כן? וישבחו עוד לשעירים, זה נצחי, כי לנצח היצר לסבוח לשעירים. יש לזה כל מיני ביטויים אחרים לפי התקופות, אבל המהות קיימת בכל התקופות. אנשים הם צריכים לכבד, לסגוד לאיזשהו כוחות. גם אתם תראו, חילונים גם כן סוגדים לאיזשהו כוחות. לפעמים זה אידיאלים לא נכונים, לפעמים זה אפילו מסירות נפש לשטויות ממש. עד ערבים שעושים דברים נוראים, הם עובדי עבודה זרה במהות, בשביל האמונות שלהם. אז הדברים, זאת אומרת שזה במהות האדם הדבר הזה. הדעות האדם, אדם רוצה למסור את נפשו, למסור את ממונו בשביל דברים גדולים וגבוהים, ואנחנו צריכים לכוון את כל הכוחות הנפלאים האלה לעבודת השם יתברך.